תודה ורה, אנחנו במסגרת Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, והיום, אם אני לא טועה, זוהי פגישה מספר 325, והתאריך היום, את יודעת מהו? 10 ביוני. 10 ביוני 2024, והתאריך הוא הקובע, ואנחנו מקווים שחוץ ממך אין היא תגיע, ואנחנו יודעים שנחמה היום לא תהיה, דניאל לא ענה, שלמה כנראה לא יכול היום להיות, זאת אומרת שהפגישה היום תהיה מצומצמת, ואנחנו נתחיל, ואני רוצה להתחיל במחשבה כללית על איך העניינים של ספרות יידיש מתנהלים אצלנו במדינת ישראל, ולאור הפגישות שלנו במסגרת Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. מפני שאין לנו בארץ באמת חוג שכולו עוסק בתכנון קורסים על לשון וספרות יידיש. מכיוון שאין לנו במדינת ישראל תוכנית אב או מסגרת מסודרת לטווח ארוך, איך ללמוד לשון וספרות יידיש, קורה שנושאים שקשורים לספרות יידיש מופיעים בצורה רנדומלית ולא מתוכננת במשך השנים. למשל, קיבלתי פנייה היום או אתמול מהאוניברסיטה העברית, מי שמרכז את הלימודים ביהדות באוניברסיטה העברית, כתב לי שיש חוקרת מפולין שמתעניינת באברהם סוצקבר ובשירה שלו. העניין באברהם סוצקבר צץ לכן לפי אם יש מישהו חוקר שמעוניין בו, ולא לפי תוכנית לימודים החושבת שאברהם סוצקבר הוא משורר שצריך ללמד אותו כל שנה באוניברסיטה העברית. ופנו אליי מהאוניברסיטה העברית ואמרו לי שאולי אני אוכל לעזור לאותה חוקרת מפולין שרוצה לקבל מהאוניברסיטה העברית עזרה למחקר שהיא רוצה לעשות על סוצקבר.
והשאלה המעניינת היא, כל כמה שנים מופיע סוצקבר כנושא שמתעניינים בו בארץ ובעולם בצורה מסודרת ושיטתית. במקרה שלנו בימים אלה, מכיוון שיש חוקרת פולניה שמתעניינת בסוצקבר, אז הנושא של שירתו של סוצקבר הופך לאקטואלי. אבל אם אנחנו מסתכלים לאורך השנים, מאז תום מלחמת העולם השנייה, אני יכול להגיד שהיו נגיד 75 השנים האחרונות, פה ושם, חוקרים בספרות יידיש שהתעניינו בשירתו של סוצקבר ובביוגרפיה שלו, ולכן הנושא אברהם סוצקבר עלה באינטרנט ואצל חוקרים מסוימים. אבל עד כמה שאני יודע, אין תוכנית ללימוד ספרות יידיש איפה שסוצקבר הוא נושא קבוע, כדוגמה של משורר מודרניסטי שחשוב ללמוד את יצירתו השירית כחלק מתולדות ספרות יידיש. או ניקח למשל יצחק כצנלסון, הסופר, המשורר מתקופת השואה, ולפני תקופת השואה בשתי מלחמות העולם, כמה פעמים אנחנו יכולים לספור על יד אחת במאה ה-20, כמה פעמים ראינו התעניינות בו וביצירתו, אף על פי שיצחק כצנלסון הוא לדעתי אחד מחשובי סופרי יידיש ועברית שקשורים לספרות יידיש בשתי מלחמות העולם ובתקופת השואה. ומעטים מאוד, אפשר לספור אותם על אצבעות של יד אחת, ונשאר לנו עוד אצבעות, העניין ביצחק כצנלסון, שעולה באקדמיה ב50 השנים האחרונות. שוב, מכיוון שאין תוכנית אב, אין תוכנית מסודרת, איך צריך ללמוד ספרות יידיש, ואיזה סופרים חשובים צריכים להיות נושא קבוע בלימוד ספרות יידיש במאה ה-20. למשל לגבי יצחק כצנלסון, הייתה תקופה ארוכה ביותר של עשרות שנים, שאף אחד לא חקר אותו, אחרי מלחמת העולם השנייה. אף אחד לא חקר אותו, אף אחד לא כתב עליו, ונוצרה לקונה, חור בידע
של התפתחות ספרות יידיש בגטאות ובמחנות, כאשר יצחק כצנלסון נעלם מהמחקר בימינו. וזה קשור גם בזה שבאוניברסיטאות בארץ אין באמת חוגים איפה שיש לימודים מסודרים עם תוכניות בנויות במשך שנים. הרושם הוא שספרות יידיש זה אוסף מקרי של נושאים או של קורסים, ואף אחד לא בונה מבנה של סופרים וקורסים שהם חשובים לתולדות ספרות יידיש במאה ה-20. בזמנו של דוב צדן הייתה תוכנית כזאת? בזמנו של דוב צדן, אני חייב להגיד, את מדברת על שנות ה-50 וה-60 במאה שעברה, כאשר חקר יצחק כצנלסון עוד לא התחיל. ודוב צדן בעצמו היה טיפוס של חוקר ופרופסור שנגע בעשרות נושאים בספרות יידיש. כן, בזמנו, רק כשפרופסור שמרוק הפך לראש החוג ליידיש, התחילו לבנות בחוג ליידיש תוכניות קבועות שחזרו כל כמה שנים. ועם פרופסור שמרוק ותלמידיו של פרופסור שמרוק, איכשהו הכניסו תוכניות קבועות יותר בלימוד תולדות ספרות יידיש וסופרים. אבל גם המחקר באותם שנים היה בהתחלותיו, המחקר על ספרות יידיש במאה ה-20. רק עכשיו שאנחנו המאה ה-21, אפשר להסתכל אחורה ולקבוע מה חשוב שתלמיד ילמד כיום על ספרות יידיש במאה ה-20. כיום יש פרספקטיבה אחורה שלא הייתה במאה ה-20, כשהדברים קראו בעצמם. למשל, ספרות יידיש שנכתבה בגטאות ובמחנות, זהו נושא שאני עסקתי בו הרבה, והוא חלק מהדוקטורט שלי, אבל בימינו אין המשך של קו המחקר הזה, מהי הספרות שנכתבה בתוך הגטאות ובמחנות. זה נושא מסובך, ואין ממשיכים. מרים טרין. מרים טרין היא היחידה שבהדרכתי המשיכה את הנושא, אבל חוץ ממרים טרין, אין לנו מי שממשיך כיום את קו המחקר הזה, וזהו קו מחקר מאוד חשוב, מכיוון
ספרות יידיש לא נגמרה בגטאות במחנות, אלא היא נוצרה הרבה תחת שלטון הנאצים. זה אחד התחומים החשובים בתולדות ספרות יידיש תחת שלטון הנאצים. אבל זה נושא מסובך, זה קשור באותנטיפיקציה של כתבי יד שנכתבו באמת בגטאות ובמחנות ולא אחר כך, ואין לנו חוקרים שעוסקים בזה כדי להגדיל את הידע שלנו על התגובה היהודית בזמן אמת תחת שלטון הנאצים. כן. דניאל איתנו. שלום דניאל. שלום, יש לי שאלה. כן. בדרך כלל הספרות, שקוראים לי ספרות יידיש בזמן של הגטאות, האם הנושא זה היה החיים בגטו, זה כאילו יש כתבו וגם היו חיים תרבותיים כמו תיאטרון ודברים כאלה, לא קשור למה שקרה בגטו. בטח. כל התחום הזה של חיי ספרות יידיש וכל מה שקשור בגטאות ומחנות הוא אחד הנושאים לדעתי החשובים שהמחקר חוץ מהדוקטורט שלי לא המשיך. כן? זאת אומרת, יש איזו הפסקה לא טובה ואינני יודע אם כיום יש עתיד בצורת חוקרים שמתכוננים לעסוק בתחום. אל תשכחו שבאקדמיה אדם צריך לפרסם מאמרים כדי להתקדם. והנושא של ספרות ותרבות יידיש תחת שלטון הנאצים הוא נושא מסובך, שלוקח הרבה זמן להיכנס אליו, וחוקרים באוניברסיטאות בארץ מחפשים נושאים קלים יותר. כן. אני חושבת שקודם במאה ה-20, בוא נגיד באמצע, כאשר עוד לא היה אינטרנט, כן. ולא היו ספריות עם חומר דיגיטלי, כן. היה הרבה יותר קשה זה נכון. פשוט לעשות את המחקר הזה. זה נכון. זאת אומרת, אם אני מתמצת מה שאת אומרת, המחקר על תולדות תרבות היהודים בגטאות ומחנות, יש לו סיכוי להתפתח בעתיד, הודות לזה שיש לנו אמצעים הרבה יותר טובים לחפש חומר ולמצוא אותו וכולי. הבה נקווה, כן, שבעתיד המצב של המחקר בתחום הזה יהיה טוב יותר. אבל צריך לזכור שהבעיות המתודולוגיות, איך חוקרים תולדות תרבות היהודים בגטאות ובמחנות, הבעיות המתודולוגיות הן רבות, והן מסבכות את החוקר שרוצה להיכנס לתחום הזה.
והבעיות המתודולוגיות גם מביאות לעשות שגיאות לחוקרים שמייחסים לטקסטים שנכתבו אחרי המלחמה, כאילו הם נכתבו תחת שלטון הנאצים, ואז מקלקלים בכלל את כל המסקנות. העניין לא פשוט. כן. אם לסכם במשפט או שניים, זאת עובדה שספרות יידיש ותרבות יידיש לא הופסקו בגטאות ובמחנות, אלא המשיכו להתפתח, וספרות המשיכה להתכתף גם תחת שלטון הנאצי. וזה לא יהיה נכון לחשוב שבגלל השואה ספרות יידיש הפסיקו לכתוב אותה. ההפך הוא הנכון. והעבודות שלי ומרים טרין מוכיחים שתרבות יידיש וספרות יידיש המשיכו להתפתח ולהיכתף תחת שלטון הנאצי. כן, אני זוכר שלפני המון שנים אני התקשרתי עם יד ושם, וביחד עם אחד הארכיברים המרכזיים ביד ושם נסענו במשך כמה ימים מבתי ניצולים מהשואה, וקיבלנו מהם כתבי יד שהיו ברשותם. אבל עם חלוף הזמן, הדבר נעשה כיום הרבה יותר קשה. אבל חומר רב נמצא בארכיונים בארץ ובעולם. ואת החומר הזה לא כל כך חוקרים כיום. גם סרטים היו, אני לא מדבר על סרטים פעם על החיים בגטו, אלא סרטים, איך להגיד את זה, סרטים בשפה וביידיש. כן, סרטים זה עניין אחר. אנחנו מנסים להישאר בתחום של ספרות יידיש שנכתבה תחת שלטון הנאצים. כן, סרטים זה בדרך כלל דברים שנעשו אחר כך. אוקיי, לא, סרטים זה גם חלק מהתרבות, אפשר להגיד, אבל בסדר. כן, אבל אל תשכח דבר אחד. התחום שאנחנו מדברים עליו ושאני עוסק בו זה ספרות שנכתבה. כן, נכון, בסדר. לא, השאלה, אוקיי. מה אתה אומר? לא, אני מבין, אני רק מנסה להבין מה החיים התרבותיים בגטו, אז כמובן, זה לא בדיוק אולי התחום שלך. כן, ולכן לא נדבר על זה, מכיוון שבזה אני לא מומחה, והדברים שם עוד יותר מסובכים, כי בדרך כלל הסרטים האלה נעשו אחרי המלחמה. אני מדבר על דברים שנוצרו תחת שלטון הנאצים בזמן המלחמה. למה זה חשוב? מכיוון שספרות שנכתבה בגטאות ובמחנות משקפת את התגובה היהודית בזמן אמת לרדיפות הנאצים, וזה מה שמעניין אותי. איך הגיבו אסירי היטלר במחנות
ובגטאות, מה הם כתבו כשהם היו סגורים שם בגטאות ובמחנות. לא היה צנזורה על הדברים האלה, כאילו? צנזורה? כן. על ידי הנאצים. הצנזורה נעשית על ידי אלה שלא נותנים לך גישה לחומר. אבל כן. אני מדבר על חומר שנמצא בארכיונים ושנכתב אז. הצנזורה לא קיימת עליהם. אם זה חומר שנכתב בגטאות ובמחנות ונשמר כיום בארכיונים, הצנזורה לא חל על זה. לא, אני מניח בענייני צנזורה אפשר לדבר, אבל זה נושא עוד יותר מסובך, כי יש גם מה שקוראים צנזורה עצמית. למשל, יצחק כצנלסון, כשהוא כתב בגטו ורשה ובמחנה ויטל, היו דברים שהוא לא כתב, שהוא עשה צנזורה עצמית, כדי שהדברים שהוא כותב לא ייפלו לידיים של הנאצים. זה סוג אחר של צנזורה. כן. אז זה אומר שבכל זאת הנאצים כמה שיותר, אני מניח שלא יתירו שיהיה ספרות או לא משנה מה על ידי היהודים. אני מדבר על צנזורה עצמית, כאשר אדם כיצחק כצנלסון נמנע בעצמו מתוך חשש שכתבי יד שהוא כותב בגטו במחנה ייפלו לידי הנאצים, אבל זה מקרה ספציפי. אנחנו מדברים עכשיו על היצירות שנכתבו ושנשתמרו בארכיונים. כן. ויש כמובן נושא אחר, יש הרבה נושאים, אבל יש נושא אחר, איך ניצולי שואה, איך סופרים ששרדו אחרי מלחמת העולם השנייה, איך הם כתבו על מה שעבר עליהם במלחמת העולם השנייה. לא מה שהם כתבו בגטו או במחנה, אלא אם הם ניצלו וחיו אחרי מלחמת העולם השנייה, מה הם כתבו על התקופה שהם חיו בגטאות ובמחנות. מה שאני רוצה להגיד הוא שיש תחומים שונים של ספרות יידיש שנכתבה במצבים שונים. ספרות שנכתבה כאשר הסופר חי בגטו או במחנה, וספרות אחרת שסופרים ניצולי שואה אחרי המלחמה כתבו על החוויות שלהם בזמן המלחמה, כשהם היו כבר אנשים חופשיים. ואני רוצה להבחין בין סוגים שונים אלה של כתיבה ספרותית ביידיש, כי מה שקובע זה באיזה תנאים הסופר כתב. האם הוא כותב בתנאים של אסיר היטלר, או שהוא כותב על השואה כניצול אחרי המלחמה.
אומרת, הדיספוזיציה הנפשית והמצב הביוגרפי של סופרי יידיש קובעים הרבה מאוד לגבי אופי היצירה שלהם. עכשיו, כמו שאמרתי קודם, סופרים שונים כותבי יידיש ויצירותיהם מופיעים במחקר באוניברסיטאות לא בצורה מסודרת ושיטתית, אלא בצורה רנדומלית. למשל, אנחנו עוסקים בשבועות האחרונים וקוראים את מרדכי שטריגלר. אני חייב להגיד שזמנו של מרדכי שטריגלר ויצירתו באמת עוד לא הגיע למחקר. מה ששטריגלר כתב אחרי המלחמה על השואה, 6-7 ספרים, עד היום הספרים האלה לא זכו עדיין למחקר מסודר ושיטתי. בעיקר מכיוון שהם כתובים ביידיש, ואנחנו יודעים שבימינו יודעי יידיש, ברמה ששטריגלר כתב יידיש, הם לא רבים, אבל יותר מזה, הספרים של מרדכי שטריגלר והשפה ביידיש שהוא כתב אותם, הם נושא מסובך לעצמו, ואני לא רואה עדיין חוקר שלקח על עצמו להתמודד עם מפעלו של שטריגלר, הייתי קורא לזה מפעל הזיכרונות הספרותיים שלו בספרים שהוא כתב. ומה שאנחנו עושים, כשאנחנו קוראים קצת מה ששטריגלר כותב, והפולק מתפרגצת, זוהי טיפה בים. אנחנו מנסים להבין עם מי יש לנו עסק. ועם שטריגלר יש לנו עסק עם אחד מגדולי סופרי ועיתונאי יידיש במאה ה-20. אני מקווה שבעתיד הרחוק יותר יהיה מישהו שיקח על עצמו לחקור את מפעליו של שטריגלר. כי לשטריגלר, למרדכי שטריגלר יש כמה וכמה מפעלי חיים. הזכרתי את 6-7 ספרים שהוא כתב על השואה שהוא חי בה, אבל לשטריגלר יש מפעל כעיתונאי. הוא כתב בלי סוף.
ועיתונות יידיש, בפולין בין המלחמות ואחרי השואה בארצות הברית. המפעל העיתונאי שלו הוא עוד מפעל שראוי להילמד. יש, הייתי אומר, עוד מפעל אחד של שטריגלר, הוגה הדעות. שטריגלר האינטלקטואל, שרבים מהכתבים שלו קשורים לזה. לסיכום, מרדכי שטריגלר הוא אחד הסופרים רבי הפנים והחשובים שטרם הגענו אפילו לעשות קלסיפיקציה של כל הסוגים שהוא כתב בהם. תחשבו לרגע, דניאל וורה, אימי עוד לא הגיע? ורה? ורה שומעת? כן, עוד לא הגיע. עוד לא הגיע. אז תחשבו לרגע, דניאל וורה, מה אתם יודעים על שטריגלר חוץ ממה שאנחנו קוראים? ורה, שמעת על מרדכי שטריגלר לפני שהתחלנו לקרוא אצלו? לא, לא שמעתי. זהו. דניאל, אתה שמעת על שטריגלר לפני שהתחלנו לקרוא בו? שמעתי קצת, אבל לא הרבה, רק כן. השם אז שלו. אני, כן. מה אתה אומר? לא, אני אז אומר, לא שמעתי הרבה, רק שידעתי שהוא קיים, אפשר להגיד. ככה, אוקיי. זהו. אז אני מסכם ואומר, גם ורה, גם דניאל, אני מניח שגם אימי, ואני מניח שגם שלמה סירקיס, וגם נחמה, שמעו מעט מאוד על שטריגלר, מכיוון שעוד לא הגיע הזמן כנראה, שילמדו אותו ויחקרו אותו, וחייבים לעשות את זה, מפני שלדעתי הוא אחד מגדולי סופרי יידיש, ועיתונאי יידיש. כן. מה היה מספר בעיתונים שלו? מה אתה אומר? מה הוא היה כותב בעיתון שלו? אז כדי לענות על השאלה שלך, אני אגיד פרט אחד שמסביר את הכל. במשך עשרות שנים, מרדכי שטריגלר היה עורך של הפורוורץ. זאת אומרת, מרדכי שטריגלר עמד בראש העיתונות באמריקה כעורך הפורוורץ. זאת אומרת, הוא היה מי שקבע מי יכתוב ומה יכתבו בפורוורץ. אבל היו כמה עיתונים, אני מניח. זה שהיו כמה עיתונים לא אומר כלום. הפורוורץ היה העיתון המרכזי במשך עשרות בשנים, שכולם קראו בניו יורק, ושטריגלר היה העורך הראשי.
ואני אומר את זה מכיוון שהוא עמד בראש המפעל העיתונאי הגדול ביותר ביידיש אחרי השואה. וגם נושא כזה, מרדכי שטריגלר כעורך הפורץ, הוא נושא למחקר שעוד לא נגעו בו. כן? כאשר אני באתי בניו יורק למערכת הפורץ, אני מנסה להיזכר, זה היה כנראה בשנות ה-90. באתי להיפגש עם העורך מרדכי שטריגלר. ביקשתי פגישה עם מרדכי שטריגלר, עורך הפורץ. ונכנסתי למשרד שלו כעורך, וניסינו לדבר. אני באתי כמורה לספרות יידיש באוניברסיטה העברית. אבל מרדכי שטריגלר כנראה לא הבין שאני באתי לדבר איתו. הוא כנראה חשב שאני באתי כדי שבפורץ יכתבו עליי. ואז אחרי שיחה קצרה איתו, הוא שלח אותי לאחד האורחים בפורץ, כדי שהוא יראיין אותי. מה היו הנושאים בעיתון הזה? רק ספרותי או גם אקטואליה או כאלה? אני מבין שצריך להגיד כמה מילים על הפורץ. אם אתה שואל, אז אתה כנראה לא מכיר את הפורץ. ראית פעם את העיתון? לא. זהו. הפורץ התחיל להופיע בסוף המאה ה-19, 1897. אנחנו מדברים על מרדכי שטריגלר, העורך של הפורץ, אחרי השואה, במשך עשרות בשנים. העובדה שהפורץ התחיל בסוף המאה ה-19 אומרת שזה היה העיתון המרכזי לפי כל יום. העיתון המרכזי ליהודי אמריקה על כל נושא שקשור לתרבות יידיש ולחיי היהודים בארצות הברית ומחוץ לארצות הברית. בפורץ לא היו נושאים שהם זרים לו. כל נושא שראוי להיות בעיתון יומי הופיע בפורץ. זה היה הקשר הישיר של יהודי אמריקה לדופק, לפולס של חיי יהודים בארצות הברית ובעולם.
כלומר, היו כל הנושאים, אם זה פוליטיקה, אם זה ספרות, אם זה... כל דבר שהוא רלוונטי לתרבות ולחיי יהודים בעולם. ושטריגלר, כשהוא הפך לעורך של הפורוורדס אחרי השואה, הפך להיות מנהיג של האינפורמציה על חיי היהודים בעולם ובארצות הברית, ועל כל התחומים של תרבותם ביידיש. לא מספיק ששטריגלר הוא סופר חשוב בשל הספרים שהוא כתב, הוא היה הקומוניקטור המרכזי ליהדות ארצות הברית והעולם. וכבר הזכרתי ששטריגלר היה מגיע למדינת ישראל במסגרת תפקידו כנציג יהדות ארצות הברית ועיתונות יידיש, שצריך להכיר מה שקורה גם במדינת ישראל. אנחנו יודעים ששטריגלר היה קורא בניו יורק כל יום את העיתונות העברית שהופיעה בארץ. It's hard to imagine, זה קשה לדמיין כמה שמרדכי שטריגלר חי אחרי השואה, גם במה שקורה בארץ, גם במה שקורה בעולם היהודי וגם במה שקורה בארצות הברית. כן. המכתבים ששטריגלר כתב לבני דורו אחרי השואה, ואני אספתי מאות מהם, מעידים עד כמה שמרדכי שטריגלר היה מקושר עם סופרי יידיש, עם יהודים בכל מקומות בעולם, כולל מדינת ישראל. מכל מה שאני אומר עכשיו, מצטיירת תמונה של מרדכי שטריגלר כיהודי האולטימטיבי, וכעיתונאי, כהוגה דעות וכסופר, שהחזיק ביד שלו ובמוח שלו את גורל תולדות יהודי העולם אחרי השואה, ואת הבעיות של חיי היהודים אחרי השואה. ולכן המאמר שלו, הפולק מתפרגצה, עם סימן שאלה, כתשובה לבן גוריון מיהו יהודי. שטריגלר הוא האדם המתאים ביותר לכתוב על זה. גם בעולם המזרחי. כן, דניאל?
גם בעולם המזרחי, כאילו, גם כתב על זה, מה שהיה במרוקו, לא משנה, או משהו כזה. השאלה שלך, אני כרגע לא יכול לענות על זה, מכיוון ששטרילר כתב אלפי מאמרים, ואין לפניי רשימה ולא קראתי את כולם. אבל אני משער, אני מניח, I guess, ששטריגלר התייחס לכל אספקט של התפוצה היהודית בעולם. I guess, אני מניח, ששום דבר לא היה זר לו, ושהוא התייחס גם לנושאים כאלה. אמי איתנו. שלום אמי. שלום, שלום. אני נותן במשפט או שניים קיצור של מה שעשינו עד עכשיו. אנחנו מנסים עד עכשיו, מההתחלה, לצייר את דיוקנו, את תמונתו הרוחנית והאינטלקטואלית של מרדכי שטריגלר, ואני מנסה לצייר את תמונתו כאינטלקטואל וכסופר וכעיתונאי, ולהגיד שאין במאה ה-20 סופר ועיתונאי ואינטלקטואל יותר חשוב ממרדכי שטריגלר. אני הזכרתי לפני שבאת שמרדכי שטריגלר היה עורך של הפורוורץ, העיתון, כן. במשך עשרות בשנים, וזוהי פוזיציה key function in Jewish culture in the 20th century. כל מה שאמרנו על מרדכי שטריגלר עד היום, זה כלום לעומת מה שניסיתי היום לצייר פורטרט של אחד האינטלקטואלים הגדולים שלנו במאה ה-20. ולמה אני אומר אחד האינטלקטואלים הגדולים ביותר? כי אסור לנו לשכוח ששטריגלר, מרדכי שטריגלר, הכיר את התרבות היהודית משני הצדדים, גם מהצד של הישיבה וההלכה והתורה, וגם מהצד של היהדות המודרנית. אין כמעט, עד כמה שאני יכול להגיד, עוד אנשים כמרדכי שטריגלר, שמכיר את שני הצדדים של להיות יהודי. גם כיהודי מעולם ההלכה, וגם כיהודי מהעולם המודרני. בימינו אין לנו כבר כמעט סוג כזה של יהודי. ואני קודם שאלתי, ועכשיו שאימי איתנו אני שואל אותה, חוץ ממה שאנחנו קוראים קצת הפולק מתפגסן, את שמעת על שטריגלר ממקור אחר? לא. כן, זהו, אז זה מה שאני הנחתי, שלהכיר את שטריגלר
זהו דבר שעוד יקרה בעתיד, מכיוון שהדור שלנו, בני הדור שלנו, אין להם מושג מי זה היה מרדכי שטרינגר. והמחקר על 3-4 תחומים מרכזיים שהוא היה פעיל בהם, עוד לא התחיל. מה שאני רוצה להגיד הוא שחקר תרבות יידיש וספרות יידיש ועיתונות יידיש, אפשר לחשוב שהכל כבר נעשה. לא. אני טוען שמעט מאוד נעשה. שטרינגלר הוא אחד הנושאים המרכזיים גם בעיתונות יידיש, גם בספרות יידיש, גם בלשון יידיש, גם במחשבת ישראל. וכדי להביא דוגמאות קונקרטיות, בואו נחזור להפולק מיט א פראגעצייכן. כמה זמן יש לנו? חצי שעה. כן, יש לנו חצי שעה. אז ורה, יש סימן באקרן, במאמר שאנחנו קוראים? ורה? אני עוד לא העליתי אותו. עוד רגע, אולי תעלי אותו, כן. עוד רגע אני אעשה. אצלך עשית סימן באיזה עמוד, באיזה שורה? אני חושבת שזה פרגרף השני בפרק ד'. פרק ד', נכון. פרגרף השני. כן. אז אולי תתחילי לקרוא ורה פרגרף השני. רק בפרק רגע, ד'. אני עוד לא שמתי את זה על מסך. עוד רגע. מה שאנחנו עוד מעט נתחיל לקרוא, אני אנסה לדבר על מה שאנחנו קוראים כדוגמה למה שאמרתי על שטרינגלר עד עכשיו. הדוגמה היא במה שאנחנו נקרא איפה העיתונאי, איפה הסופר, איפה ההוגה דעות. אני חושב שזה יבוא לידי ביטוי, נוכל לראות את זה כמעט בכל משפט של הפולק מיט א פראגעצייכן. מדוע? כי מרדכי שטרינגלר הוא אדם אחד, וכשהוא כותב משפט אפשר לראות את העיתונאי, אפשר לראות את הוגה הדעות ואת הסופר ואת היידישיסט. כן. ורה, תתחילי. כן, פשוט זה. יש פה. האם כולם רואים פרגרף בפרק ד', הפרגרף השני אמרת? כן. כן, בבקשה. כן. Sicher kann keiner nicht מבט sein das. לא מבט זין, זה לא מבט זין. זיכר כן כן נישט. מבטל. מבטל זין. מבטל sein. כן. Das Problem von so viel gemischte
voorleg in Medina Israel, in Medinas Israel. במדינת ישראל, אוקיי. אומר שטריגלר במשפט הזה, זיכר, there is no doubt, כן keiner nicht מבטל sein, no one can annulate das Problem, no one can escape the problem von so viel gemischte Porlach. Which problem we cannot avoid? That in Medinas Israel there are so much gemischte Porlach, so much couples where one is a Jew and the other one is not a Jew. So what Strigler is saying here, that in the state of Israel, we have a very difficult problem. And we cannot avoid to tackle it, to refer to it. And what is the problem we have in the state of Israel? Gemischte Porlach, that there are couples where one is a Jew and the other one is not. So, in such sentence, we see the journalist, אנחנו רואים את העיתונאי, הוא אומר, יש בעיה במדינת ישראל, לא כולם חיים בזוגיות של יהודים עם יהודים, and we have to refer to it. כהוגה דעות, הוא ידבר ודאי מה עושים. האם אנחנו משאירים במדינת ישראל זוגות מעורבים, יהודים ולא יהודים, או אנחנו צריכים לחשוב על הבעיה הזאת. המשפט הבא. Der christlicher Zeit von solche Mischpoches will Pirov sein. Will al Pirov. כתוב עם Der christlicher Zeit von solche Mischpoches will al Pirov sein, כן? שם צריך להיות א', איפה? בעל, אתה אמרת, כי יש פה בטקסט לא, כתוב... על פי רוב זה מילה בעברית, לרוב, generally, כן, הלאה. הבנתי. על פי רוב זין גלייך ברכתית. גלייך ברכתית. אינם יידישן land. In einem jüdischen Land. So Strigler says, in Odiga Mishte Porlach, in those couples where one is a Jew and the other is not, the problem is der christlicher Zad, that the Christian part of the couple wants to be gleichberechtigt, wants to have the same rights like the Jewish part. There is a it. So the Christian part of the couple wants to have the same rights. And this is a problem because we are in a Yiddish Medina. So Jews have the right as citizens in the state of Israel. But what with the Christian partner? המשפט הבא.
כן. בשבילו להיות יהודי, זה לפי ההלכה, או איך הוא רואה את זה? מה השאלה שאתה שואל? בשבילו האם להיות יהודי זה היה לפי ההלכה? אנחנו נקרא הלאה ואנחנו נראה. הוא יענה על השאלה שלך. ורה, המשפט הבא. Aber nicht allemal will durchgehen dem Prozess von religiösen Giur. Religious view. So Strigler is answering Daniel and saying, the Christian part of the couple wants the same rights like the Jewish partner, אבל הוא לא רוצה, the Christian part, לעבור גיור. זאת אומרת, להפוך ליהודי על פי ההלכה. זאת אומרת, מה ששטרילר אומר הוא, יש במדינת ישראל זוגות מעורבים, והצד הנוצרי, כדי לקבל את הזכויות שלו במדינת היהודים, לא תמיד מוכן להתגייר. אימי, המשפט הבא. Dasselbe ist euch Nogea? Nogea. Oh, sorry. I didn't know if it was Hebrew. Okay. Dasselbe ist euch Nogea, die Kinder von solche beschussfähige beschussfähige משפחס. כן. תרגום לאנגלית. The same is also... The same, which means the unwillingness to make giur is euch nogea, is also concerning or touching, can? The children of these beschussfähige families. So the same happens with the children of those families which are partners, man and a wife, or a wife and a man. Okay. So the problem is, Strigler says, that in the state of Israel, the problem is that couples which are built on two religious identities don't want, the Christian part don't want to become Jewish, and the same will happen with the children. So in the state of Israel, we will have forever couples and families where there are two different identity cultures, a Christian one and a Jewish one. So if the question is very zaid, in such families, there are Jews and Christians, and the couples will never become part of one single culture in the state of Israel. עוד משפט? כן, אימי. The first word, Hey Yud Vav Saf. Hey Yud Vav, Heyois, Heyot, כמו בעברית. Taking into account, כן? Heyois taking into account. It's a Hebrew word. Let me just fix
Okay. Hejois wie mir vermogen a hübsch bissel von sentimentalen liberalism. רגע, Wäre תקראי mir את המשפט עוד פעם, כי לא קלטתי את היידיש. היויס? Okay. Hejois wie mir vermogen a hübsch bissel von sentimentalen liberalism. כן. היויס ומיר פרמוגנה היפש sentimentalen liberalism. Heyois, because we, the Jews in the state of Israel, Farmogn have with us liberaler sentimentalism, a liberal sentimentality, hipsh, a great amount, hipsh, because we have a liberal sentimentalism, a lot of liberal sentimentalism, משפט הבא. מה את אומרת, אימי? לא קלטתי. Wäre nicht einmal tief heraufgerudert von solche Dramas. So, because we have some liberal sentimentalism, werden herausgerudert, we become distressed von solche Dramas. Distressed when we have such dramas, such problems, where each couple is one Jewish, the other Christian, and non-willing to become Jewish. Because we are in a Jewish state. משפט הבא. Etwas fiel mir sich gar schlecht beim Herrn, als da geht man auf, Emerson rauf zwingen, a Religie gegen sein oder ihr Willen. Okay, 2-3 מילים ביידיש ותרגום לאנגלית. Etwas fiel mir sich gar schlecht beim Herrn. We feel very bad when we hear as da geht man auf Emerson raufzwingen a Religie. That here there is an intention to oblige someone to become Jewish. Gegen sein Willen. Oh, okay. Against his own will. Mm-hmm. So behind what Stigler is saying here, I am trying to guess that he thinks that to live in a family where one part of the couple is Jewish and the other one doesn't want to get the Jewish culture for himself, the Christian part is like feeling that the Jews in the state of Israel want to oblige him to become Jewish. And this is problematic because if you are part of a couple, you want to feel free and you don't want to be obliged to become Jewish. משפט הבא, Amy. Lomer bloß der Mann in ein Episode, was hat mitgeholfen. My light went off. Wait, 1 second. Was hat? Sorry, 1 sec.
Okay. It was dark here for a minute. I couldn't see. Okay. מישהו here we יכול go. לעזור לאמי? Okay, yes, yeah. Lomer bloß der Mann ein Episode. Was hat mitgeholfen in einem herausrufenden Krisis? Okay. So we'll look. So one example, I think he's Let's going to remember, point. let's tell one example, was hat nicht geholfen, which didn't help to resolve the problem. Okay. Sie is a christlich-polnische Frau. She, Und in the couple, she is a Christian Polish woman. Und lieben solche euch אני לא שומע. noch und geblieben, als solche euch noch der Hasene mit der jüdischen Mann. And the Geblieben Polish als solche- woman remained like that, a Christian Polish woman, noch der Chassan, Oh. even after Mhm. the marriage with a Jewish man. Herr Joyce, wie hat gehabt, euch zu stehen, Zores in Polen, Okay. ist sie mit ihm. One moment. Okay. Because, Yeah. because he had trouble in Poland, then Ist sie mit ihm mitgefahren, kein Medinas Israel? is sie mit ihm nicht gefahren in Medinas Israel. Because he had problems in Poland, she didn't travel with him into the state of Israel. He is giving an example. Ken? Yeah, she did travel, I believe. Ist sie Slicha? mit ihm? Is She he did nicht travel with gefahren? him. She didn't travel with No, him. mit, So she remained in mit, Poland and mit. he is in Israel. Ken? No, it's not knit, it's mem yud tes. Is mit him. Knit, So she went with him into the state of Israel. Ken? yes. So she Okay. didn't want This to is- stay in Poland, and both the couple came to the state of Israel. Ken? Mhm. Es ist für ihr a viele natürlich, als wie bald sie ist gekommen in einem jüdischen Land, muss sie werden eine jüdische Frau. תתרגמי. Es ist für ihr Es a ist für ihn viele- natürlich, it is natural for him, for the man, as wie bald für sie ist ihr, gekommen für in... her. סליחה? Es ist für ihr a viele natürlich. It's für for ihr. her natural. For her, Yeah. it's natural, as wie bald, because she came to the state of Israel, Muss sie werden eine jüdische Frau. she must become a Jewish woman. Because she Aber is in the state of Israel. Aber keine religiöse Zeremonie will sie nicht mitmachen. תראו, But she doesn't want any religious ceremony, to make any religious ceremony right, with him. right. Euch, ihr Kind, wird sie nicht losen jüdischen Ritual. Ihr Kind wird sie nicht, and she doesn't want it for her child either. Right. Aber wie bald man will sie mit dem Kind nicht anerkennen, zu lieb dem wie viele Juden. Okay. תקראי עוד פעם את but- המשפט ביידיש, aber wie bald? But because man will sie mit dem Kind nicht, oh boy, they, Man will sie nicht
Tatarkenen. No one wants to recognize her as a Jew. Recognize. Zu lieb dem wie Fulien. Okay, as a Jew. Torvu is die Freiheit von Gewissen. Okay. Where But is the because freedom to of leave them, because of the situation, no one wants to recognize her as a Jewish. Wo is die Freiheit von Gewissen? Where is the free situation of consciousness? Okay, freedom of conscience. Okay. So she doesn't want to become Jewish, and the state doesn't want to recognize her as a Jew. So she cannot stay free in her conscience as a Christian. זה עדיין הדוגמה, כן? we are analyzing an example. כן. עוד משפט. Zelche oder ähnliche Teines kann man schon jetzt Herr von Hunderter oder go. Okay. Solche oder ähnliche Teines. Arguments. Such arguments or the like can man hear, we can hear today by the hundreds. By hundreds of people. The Christian movement wants freedom of consciousness, but the state doesn't want to recognize her as Jew. Oder Gor, okay. אנחנו נעצור כאן. Okay. כן? שטריגלר מנתח, he's analyzing one aspect of the problem who is a Jew, and he's only in the middle of the whole thing. יש שאלות, קומנטרים, אנחנו רק באמצע ה-argument. I don't think I ever realized that there were so many mixed marriages in Israel back then. Like I didn't know that was such an issue. Wow. It seems that there were a lot of them. And I myself know some examples of people who worked in Yad Vashem or lived near my house. Polish men which married Polish women. Yeah. And this is only one example. There are many aspects of the problem. טוב, אנחנו נפגשים ביום חמישי הקרוב. יש שאלות, קומנטרים, עד כאן. עצרנו באמצע, we are in the middle of it, ונראה בהמשך ביום חמישי. אז דניאל, תודה, ורה, אימי. תודה רבה וחג שמח. כן, חג שמח ולהתראות ביום חמישי הבא. להתראות. We get to study all night, so we'll be really good on Thursday.